אז על רקע המגעים לעסקת חטופים שלא כל כך מתקדמים בלשון המעטה, גורם מדיני בכיר אומר אתמול דברים מעניינים. לדבריו, אנחנו יותר קרובים להגיע לסינואר מאשר להגיע להסכם עם חמאס. הדבר הזה, הוא אומר, יכול להיות שיקח זמן ויצריך אורך רוח, לא בטוח שהוא יקרה מחר בבוקר, אבל האינדיקציות מהשטח הן שזה בהחלט אפשרי. בכלל, ישראל מקשיחה עמדות מול חמאס. ראש הממשלה נתניהו אומר אתמול שהמפתח לשחרור אסירים מול שחרור חטופים יהיה דומה למפתח של העסקה הראשונה, זאת אומרת, שלושה אסירים תמורת כל חטוף, ולא שום דבר מהמספרים הדמיוניים ששמענו בכל מיני פרסומים שלא היה להם בסיס במהלך השבוע האחרון, פרסומים שדיברו על שחרור של אלפי מחבלים, על מפתח של אולי אחד ל-100, אולי אפילו אחד ל-250 באחד מהפרסומים. אז כל הדברים האלה לא על הפרק, כמו גם כמובן הפסקת הלחימה ונסיגת צהל מרצועת עזה, גם אלה אינם על הפרק ולא יהיו על הפרק גם בהמשך. כדאי גם להקשיב להתבטאויות של ראש הממשלה נתניהו, שביומיים האחרונים מתחיל לבדל את המטרה של חיסול חמאס משאר מטרות המלחמה ולהעניק לקדימות על פניהן. אתמול נתניהו מדבר בפגישה עם חיילים מחטיבת שריון במילואים על כך שאנחנו שואפים אך ורק לניצחון מוחלט, ושזאת מטרת המלחמה העיקרית, שזה יעד המדיניות המרכזי של מדינת ישראל כרגע. הוא חוזר על הביטוי הזה, ניצחון מוחלט, שוב ושוב ושוב במהלך השיחה עם החיילים, וזה בהחלט שינוי בטונים כלפי חמאס. באופן כללי, המסר שיוצא מישראל להנהגת חמאס שנמצאת בקטר, ובעיקר ליחיא סינואר ולמוחמד דף שנמצאים מתחת לרצועת עזה, הוא שנכון לעכשיו, בסיטואציה הנוכחית, אם יש איזשהו צד שיכול להרשות לעצמו להקשיח עמדות, זאת ישראל ולא סינואר.